שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם התיאוריה, ובשיעור הזה עוד שני משפטים שקשורים לתלות לינארית. בואו נצא לדרך. כרגיל, אנחנו נזכרים, תלות לינארית פירושו, שיש לי וקטורים, אני יכולה לכתוב את 0 עם צירוף לינארי, לא טריוויאלי של הוקטורים, אז הם תלויים, ואם רק מקדמים 0 עובד, הם בלתי תלויים. וכאמור, בשיעור הזה נראה שני משפטים נוספים שקשורים לתלות לינארית. הנה המשפט הראשון. יהי וי מרחב וקטורי מעל לשדה F ותהי S תת קבוצה בלתי תלויה לינארית ב-V. יש לי כבר ביד תת קבוצה שאני יודעת שהיא בלתי תלויה. אז כל תת קבוצה לא ריקה של S היא בלתי תלויה לינארית. שימו לב, כשאנחנו מדברים על תלות לינארית אנחנו לא מדברים על קבוצות ריקות. אם אני לוקחת תת קבוצה, הקבוצה הריקה היא תת קבוצה של כל קבוצה שתיתנו לי. אז אני לא רוצה לדבר על קבוצות ריקות. ולכן אני מדגישה שלקחתי חלק, אבל החלק שלקחתי זה לא קבוצה ריקה. יכול להיות גם שהתת קבוצה היא הקבוצה כולה, זה יהיה בסדר, אבל אני לא לוקחת תת קבוצה ריקה. לכן אם יש לי קבוצה בתל, כל תת קבוצה לא ריקה שלה, גם היא בתל. תחשבו על זה אינטואיטיבית, זה מאוד ברור, והנה ההוכחה לא מדי מסובכת. אז יש לי S1, שונה מהקבוצה הריקה, תת קבוצה של S, צריך להוכיח ש-S1 בלתי תלויה ליניארית. אז בואו נסמן את האיברים ב-S1 בתור V1 v 2 עד VK, ונניח בשלילה ש-S1 כן תלויה ליניארית. מה זה אומר שהיא תלויה ליניארית? אנחנו זוכרים את ההגדרה, יש סקלרים, לא כולם 0, כך ש-Alpha 1 ו-1 ועוד Alpha K VK שווה ל-0. לא כל הסקלרים הם 0. יהיו vk ועוד 1 עד vn, שאר הוקטורים בקבוצה s. לקחנו חלק, בואו ניקח את השאר, ומה אני אעשה איתם? כבר ראינו את הטריק הזה. נוסיף אותם לשוויון הזה אם מקדמים 0. נסתכל על Alpha 1 v 1 ועוד ועוד Alpha k vk, ועוד כל החדשים, נוסיף אותם כבר עם סקלארים 0. 0 vk פלוס 1 עד 0 vn. עכשיו מה יש לנו? יש לנו צירוף לינארי. לא טריוויאלי של 0. למה לא טריוויאלי? כי בתוך אלפא אחד עד אלפא K לא כל הסקלרים הם 0. אז אם לא כל הסקלרים הם 0, אז S תלויה ליניארית, בסתירה לנתון ש-S בלתי תלויה ליניארית. ולכן אין ברירה, כל תת קבוצה לא ריקה חייבת להיות אף היא אה, בלתי תלויה ליניארית. והנה המשפט השני, המשפט השני עכשיו עוסק ב... יש לי S, תת קבוצה של V, אם S מכילה תת קבוצה תלויה לינארית, אז S תלויה לינארית. עכשיו שימו לב, במשפט הקודם, יש לי קבוצה בתל, כל תת קבוצה לא ריקה, גם היא בתל. לעומת זאת כאן, אם יש לי תת קבוצה תלויה, אז הקבוצה כולה תלויה לינארית. פעם לוקחים את הקבוצה ומדברים על תת קבוצה, עכשיו יש לי תת קבוצה וזה משליך על הקבוצה כולה. אז הנה הוכחה, יש לי S1 שיושבת בתוך S, תת קבוצה תלויה לינארית. שימו לב שבגלל שהיא תלויה לינארית אני יודעת שהיא לא ריקה, כי אנחנו לא עוסקים עם קבוצות ריקות כשמדברים על תלות לינארית. צריך להוכיח ש-S כולה גם היא תלויה לינארית. אז הנה שוב נעשה את אותו רעיון כמו במשפט הקודם, s1 נסמן את הוקטורים עם v1 עד vk, אני יודעת ש s 1 תלויה לינארית, זה אומר שיש לי סקלרים, לא כולם 0, כך שאלפא 1 v 1 ועוד אלפא k vk שווה ל-0. שוב נוסיף את הוקטורים הנוספים של s לשוויון אם מקדמים 0, בדיוק כמו שעשינו קודם, רק שהפעם אנחנו באמת יודעים שלא כל הסקלרים הם 0, אז אם לא כל הסקלרים הם 0, אנחנו יודעים שהקבוצה עצמה תלויה לינארית. ושימו לב, הקבוצה פירושו הפעם v1 עד vn, כל הוקטורים ב-s תלויים לינארית. וזהו, זה מסיים גם את ההוכחה הזו. בואו נראה דוגמה. הקבוצה הבאה תלויה לינארית. s שמכילה שלוש מטריצות, 1, 3, 2, 5, 2, 6, 4, 10, 2, 10, 0, 26. למה היא תלויה לינארית? כי היא מכילה תת-קבוצה תלויה. מי זו תת-הקבוצה התלויה? s 1, 1, 3, 2, 5, 2, 6, 4, 10. Mm. ולמה s 1 תלויה לינארית? שאלה טובה. כי הוקטורים שם פרופורציונליים, שני הוקטורים פרופורציונליים. גדולמדא שואל, האם אפשר להגיד שהוקטורים תלויים לינארית? כי הם פרופורציונליים כשיש לי בקבוצה שלושה וקטורים. והתשובה היא, ממש לא. אנחנו לא אומרים ששלושת אלה פרופורציונליים. אנחנו אומרים שהקבוצה מכילה תת-קבוצה של שניים, שהשניים פרופורציונליים, לכן תת-הקבוצה תלויה לינארית. הנימוק פרופורציונליים בא אך ורק על שני הוקטורים האלה, כי זכרו, קיצור דרך יש לווקטור אחד, או לשני וקטורים. שלושה וקטורים צריך כבר משפטים אחרים או את ההגדרה. אז אנחנו לא אומרים שלושה, אנחנו אומרים תת-קבוצה תלויה. תת-הקבוצה תלויה כי הוקטורים פרופורציונליים. ולכן, אם יש לי תת-קבוצה תלויה, הקבוצה כולה גם היא תלויה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ומה נעשה בשיעור הבא אתם חושבים? עוד, <עוד> משפט שקשור לתלות לינארית, אז ניפגש אז.